מה יאחד מיליוני בני אדם בישראל בלי הבדל גזע, דת, לאום וגיל? מה ייצור שוויון בין אזרחים ומנהיגים, עשירים ועניים? מה ישפוך אור על הטוב והחמלה שיש בתושבי ישראל? מה ירגש את העולם עד דמעות ויזכיר לכולם איזה עם מופלא אנחנו? מחלת הסרטן גובה קורבנות רבים בעולם. המחלה הזאת היא לא מחלה פשוטה. ולא רק זאת, בעקבות הטיפולים במחלה, רבים מהחולים מאבדים את שיער ראשם. כפי שאתם רואים, היה לי שיער מאוד מאוד ארוך. לפני שהוא נשאר, גזרתי אותו למען תרומה לאלי בן זיקרי. ולכאבה מתווספת תחושה של בידול ובושה. גם אני לא חשבתי שאני אלך עם קרחת אחרי שיער באורך עד הישבן. כל הגברים עושים קרחת, כל הנשים מסתפרות קצר. אפשר גם רק את קרה, לא חייבים לעשות גלח. למען אחים קרחים. כולנו אחים קרחים. את השיער הארוך שנגזר נתרום לייצור פאות לחולים ולחולות. בואו נצטרף כולנו לאחוות אחים קרחים. אז אני קוראת לכם, גם הנשים הבריאות, ורק שתהיו בריאות, תבואו ותתרמו את השיער. זה למען מטרה נעלה. Last year, Sam found out that he had leukemia. At Reach for a Dream, we help children with life-threatening diseases to face their illnesses. Because children like Sam need courage and hope. And all the friends they can get. הרעיון העומד מאחורי המיזם הוא יצירת אחוות אחים קרחים. אחוות שבה קרחים בריאים מתגייסים לעזרתם של אחיהם הקרחים בעל כורחם. אם הילרי סוואנק יכולה לעשות את זה, תארו לעצמכם מה יקרה אם יעל בר זוהר תעשה את זה. או ביבי. אני קורא לך, אדוני ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, בוא תעשה קרחת, תזדהה איתנו. היי ליאור שליין, אני אושרת, אני חולה סרטן, ואני מזמינה אותך לתרום את השיער הג'ינג'י הטלטלים שלך לחולי סרטן שישמחו. אני קוראת לך, צביקה פיק, לעשות קרחת. ואני קוראת לשני כהן המדהימה, מדהימה, מדהימה, להסתפר, לעשות קרה או קצר ולתרום את השיער למען פאות של ילדות חולות סרטן. אוין דלומי, תעשי מצווה. פתאום משהו שאין לו שיער. בהתחלה שמתי כובעים, מטפחת, באמת קצת התביישתי בזה, אבל עם הזמן כבר התחלתי להוריד והבנתי שזה לא צריך להתבייש במה שאני ומה שיש לי. כשאני עשיתי את הקרחת בעצם, אז עשיתי את זה עם בני דודים שלי, ואני גילחתי אותם והם גילחו אותי, גם להם היה שיער ארוך. והרגשתי נורא, זה היה שלושתנו כזה עם גל, זה היה נורא כיף. אחר כך היה עוד איזה גל של מלא גלחים בכיתה שלי, זה היה נורא, זה היה הרגשה טובה של לדעת שהם באים, מזהים את האחי, הנה גם לי יש קרחת, הנה גם בי זה. שלום, אני אבא של אוהל מקיאס, הבן שלי חולה בסרטן. זה מה שהפריע לו בחיים, זה הקרחת, המחלה עצמה כבר לא הפריע לו כמו שהקטע של השיער. אני חושב שאם עם ישראל יהיה שותף לילדים האלה, יעשה קרחת, שיגיד וואלה, הנה, כולם עם קרחת, זה לא מפריע, וזה לעניין, וזה יפה, וזה מדהים.